מי אתה אריק וייס? מי אתה אריק וייס? וואו, זו שאלה גדולה. עיתונאי, אבא לשתי בנות מקסימות, כתב מגזין במגזין עם אושרה קוטלר, ומגיש מדי פעם כל מיני תוכניות משתנות בערוץ, זהו פחות או יותר. באיזו סדרה אתה צופה לפני השינה כדי להירגע או להתנתק? כסף מלוכלך בנטפליקס, זה מין סדרת תחקירים כזאת מאוד מוצלחת. השאלה הכי מוזרה ששאלו אותך במסגרת העבודה. הסתובבנו לא מזמן עם צוות צילום, ואז מישהו רץ אחרינו ועצר ושאל אותי, אתה בערוץ 10, זה היה אז ערוץ 10, אז אני כזה כולי מבסוט, אומר לו, כן, כן, ערוץ 10, ואז הוא אמר, איזה מדהים גיא לרר, והמשיך הלאה. אז הדבר הכי חשוב שלקחת מבית ההורים, סקרנות. יש לי אבא שהוא מין, בתקופתו זה היה נראה לי נורא מתרחן, יש לו ספרייה ענקית של אנציקלופדיות, כל פעם שהייתי בא אליו בשאלה, זה היה לפני ימי הגוגל, הייתי שואל אותו, תגיד, אבא, מה? אז הוא היה הולך ומוצא איזה ספר ופותח אותו, ואז הייתי צריך לשמוע את כל ההסבר, וזה היה מתיש אותי, ולימים איכשהו זה שירת אותי בחיים. אז אל תכעסו על ההורים שלכם כשהם עושים דברים משונים. כלבים או חתולים? קל, כלבים. הספורטאי הכי גדול בהיסטוריה. אני לא חזק בספורט. שחמטאי זה ספורט? מהו כישרון העל שלך? לעצבן את אשתי. ממש טוב בזה. איך אתה עושה את זה? היא בן אדם של בוא נחשוב על מה שאנחנו עושים, והאם כדאי לנו, והאם זה מסוכן או לא, ואני בן אדם של אוקיי, בוא נעשה את זה. אז זה יוצר הרבה מאוד התנגשויות. לאיזה מוזיקה שומעים אצלך באוטו? ספוטיפיי, יש רצועה של רוק אלטרנטיבי שנות ה-90. אני כזה קלישאתי. מה הדבר הכי חשוב שתרצה שהילדים שלך ייקחו ממך לחיים? שיהיו מבסוטים, שיהיו מרוצים ממה שיש להם. שיחייכו הרבה. אז מה אנחנו לא יודעים עליך וחשוב לך שנדע? שמתחת לפרצוף של החנון הזה, מסתתר בן אדם לא סחי בכלל. מלא קעקועים, עבר מפוקפק, אל תשאלו. וזהו חברים, הגענו לסוף. תודה רבה, היה מגניב.